אנחנו קבלנו תורתו. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. ובשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, את צפיח כצירך לא תקצור, ואת עיני ונזירך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה לך ולעבדך ולאמתך ולשכירך ולתושבך גרים ממך ולבהמתך ולחיה שבארצך תהיה כל תבואתה לכל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שנתן אותו.